שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-13 בספטמבר 2016. אנחנו מתקרבים אל הליקוי האחרון, ליקוי הירח האחרון של תקופת הליקויים הזאת. שלום ג'ורג'יה, מה שלומך? שיתרחש ביום שישי בערב. אני עושה מעגל ריפוי עצמי ועולמי ושחרור מפחד והעצמה בפארק הירקון למי שרוצה או רוצים להצטרף אלינו. המעגל הוא חינם ואתם מאוד מוזמנים עוד להגיע. היום הירח בדלי מרובה לקרס ובלילה גם מרובה לג'ונו. זה יכול לעשות יום רגיש במיוחד בנושא של מערכות יחסים, במיוחד כאלו מערכות יחסים ארוכות טווח, וזה לאו דווקא בתחום האישי, כפי שאני מזכיר, מדובר במערכות יחסים ארוכות טווח, גם בתחום העסקי וגם בתחום החברי. אז להיות רגישים פשוט לכמה אנחנו נותנים, כמה אנחנו מקבלים, ולהתפשר יותר או להעניק יותר דווקא היום, כדי למנוע את רוע הגזרה ולהמתיק את העניין. יש משושה לשבתה היום בשמיים, יום טוב במיוחד לכל נושא הקריירה והעבודה. הירח אמנם עבר אל הדלי, אבל זה רק מאפשר לנו לחשוב קצת מחוץ לקופסה ולהביא באמת רעיונות חדשים פנימה אל תוך מערכות קיימות. השמש הבתולה עדיין במרובה למר, זמן להיזהר מתאונות ומריבים, וגם מרקורי עדיין בקזימי, ולכן כל מה שקשור בתהליכי החשיבה שלנו, בתהליכי ההבנייה שלנו, בתהליכי הניווט שלנו בחיים, במילים שלנו, יש לכל הדברים האלה עוצמה מיוחדת, ואנחנו צריכים לנצל את הזמן הזה כדי להמשיך ולתכנן דברים קדימה, אפילו שמרקורי בנסיגה. השמש הופכת להיות גם במולות לחירון, זה זמן שאנחנו יכולים להיות בקשר בעשייה שלנו עם פצעים ישנים, זמן של הרבה ניקוי, זמן של הרבה ריפוי, של התהרות. אל תתפלו אם מתחת לפני השטח זורמים הרבה זרמים של זיכרונות, של כאבים, של כל מיני חסכים. אפשר לחלום הרבה חלומות בלילה, זה בסדר, הגוף הרגשי שלנו עושה עבודה כרגע, בוא ניתן לו לעשות אותה. אז תודה רבה שהקשבתם, וכמובן שאתם מוזמנים להיות בקשר. כאן בועז פיילר, להתראות.